רציתי לשאול, הוא אמר לי שהרב מטפל בזה, על אברך שלומד עם בעלי, שפגע בילד שלנו. רצינו לדעת אם נכון להתלונן, מה הרב מציע. זה לא נקל באדם מרחוב. אברך, ברור שאנחנו מעדיפים שלא יש בבית הסוהר. מבחינת אנושיות, לא שאני שלא מגיע, לא מגיע להרבה אנשים. אבל מצד שני יש לנו חובה גמורה שלא יעשה את זה לעוד אנשים. יש לי ספק, יש את זה עוד ילדים, שמיד לעצרתם על אדם הזה. זה מה שאני אומר. אבל הרב אמר שהוא עושה, מקרים כאלה עושים שוב, אז כאילו, הרב אמר... זה מה שאני אומר. אז לכן אומר, לפני שאני עושה את זה, רוצים לברר על הבן אדם הזה מהו בדיוק. אז יש לקבל את עצמו להם, יש עם לדבר, יש בחור טוב שאפשר רגע, או זה, במהות יש לו בחור זה בעיה. אתם צריכים לברר על הבן אדם הזה, זה מה שחשוב לדעת. אני אמרתי לך, הנטייה זה משטרה, מעדיפים לא לעשות את זה. בגלל שהוא אברך? כן. אם הרב יודע שהוא עשה את זה יותר מפעם אחת, אז הוא כן ממליץ משטרה? אז אנחנו בבעיה. ממש בבעיה. אנחנו בבעיה לא פשוטה. מה עשיתם במקרים כאלה? כן. מסוים משטרה, צריך יותר של רב הזה. אני לא לוקח צריך יותר של רב. אתה מצליח תפילת מחוסה, שילך למשטרה בהוראה של רב. שלא ייתן לו אחר כך לשתות יצעק מה הלך למשטרה, כמו לא בסדר. שלום הרב. כן. אבא של חברה שלי פגע בי כשהגעתי אליהם לבית. ואמא שלי אומרת לי לא להתלונן. שלא כדאי, זה יפגע בשידוכים וכאלה. רק רגע. היית אצל חברה בבית? כן. הוא פגע משהו רציני? כן, הוא נגע והוא התפשט. הרב לא ממליץ להתלונן? להתלונן, מגיע לו שהתלוננו, אבל צודקת. לא כדאי. לא ללכת יותר ולא ללכת יותר ברור ומרור, אבל הוא צריך לקבל את המנה שלו. אז תתלונן, אבל אם היא יודעת מי שזה, כן. יכולה לצלצל לה ולצעוק עליו ולעיין עליו שאת תעשי תלונה. שאבא שלי יעשה את זה? אם יש לך, לא צריכה לספר לו אפילו. אבל כאילו לא יכול להיות שכאילו פתאום חשבתי על החברה שלי, לא יכול להיות שהוא עושה את זה גם לה או לאחרות. אני יודע. את לא ראית על החברה שלך פעם משהו לא כסדר, שהיא מבולבלת או משהו, לא היה דבר כזה. לא זוכרת משהו כזה. אז למה לא להתלונן? הבעיה היא שלא להתפרסם. צריכים למנוע את הפרסום. בגללי? אבל זה בושה בשבילו, לא בשבילי. כן, אבל יותר טוב שאת לא תהיי בתמונה.